אז מה קורה חברים יקרים? כאן סטרייק בעוד סרטון חדש. היום אני וחברים שלי עושים סרטון RP. אז אם אתם רוצים שאני אמשיך עם הסרטונים האלה, לא ימשיך, ייצור RP משלי, לא ייצור RP משלי, תגיבו הכל בתגובות. ותשימו לייק, סאב, פעמון ועוקב, זה ממש יעזור לי, וככה אני אמשיך, בשביל שאני אצור מפת RP מיוחדת ומטורפת. 500 לייקים. בואו נגיע לזה. אז אני מסכתי כבר לפני הסרטון 15,000 שקל. אני רואה פה, לא, אני לא רואה פה אנשים. שומע, סמוק זה חשוב. זה חשוב, לא? זה סטרייק. רגע. תגיד, אתה סטרייק? כן, אני סטרייק. יו, זה אתה? כן, זה אני. לא מאמין. שמעת על הכנופיה שלנו? לא, איזה כנופיה? הכנופיה שלנו של הפושעים. אנחנו בדיוק מחפשים אנשים. איך קוראים לכנופיה? אני נראה לי... יש לי הרבה כנופיות בראש. כנופיית הקלפים. זה נשמע מוזר, אבל... אני מכיר את הכנופיה הזאת. כן, שמעת שהיא עשתה סוד מטורף. כן, היא עשתה סוד מטורף. רגע, מי המנהל של הכנופיה הזאת? אני. אתה? יש לי פה גם אחלה של חבר, אני מכיר אותו מאז שהיינו קטנים. זה, תכיר, זה ספיידי. קוראים לו ספיידי? כן. כן, מה נשמע איך אתה? בסדר. טוב, תגידו, רוצים לקחת רכבים? כן, רגע, אני רק צריך לקנות משהו בבר. וואי, אין לי כסף. הכל טוב, עליי. קח. אבל תחזיר לי. רגע, חכה, קח, בבקשה. תודה. חכו, אני שם. אני לא רואה שוטרים. אתם רואים שוטרים בעיר? לא, האמת הם נראה לי לקחו חופשה, לא יודע מה קרה. האמת השוטרים בקריסה. המשטרה פה לא משהו, אני אומר לך. איי, ספיידי, אתה... טוב, אני אלך רגע להביא לנו איזה ג'יפ טוב. אוקיי. תגיד, יש לך אחלה ג'יפ כאילו? יש לי ג'יפ של הרכב של סטרייק ויש לי גם למבורגיני. בוא נעצור אותו. עצור, ספיידי. בוא, ראית את הרכב של סטרייק? בואו, תסתכלו, זה רכב של סטרייק המיוחד. לא ראיתי אותו, אבל זה נראה מטורף. כאילו, מה נראה? תביא לי את הכסף שהבאתי לך. שילמתי. זה קצת רכב שלי. תרד. טוב, אז בוא אני אקנה לי רכב. וואו! מה זה הרכב הזה? זה הרכב של מסעות. תיזהר. כן, אני הולך לקנות לי רכב. תראי איזה מנוע. לא, אני עם סטרייק. בוא, עלי איתו, עזוב כסף. לא, עדיף לנו שתי רכבים. אז אני על אופנוע, אני דווקא אחלה נהג. סבבה? אני אקנה לי... יש מצב שאתה קונה כי... כן. בין רק מהמקדימה אפשר לקנות. למה, הם לא מוכרים. יש פה אולי אנשים חדשים בעיר, לא יודע, נצטרף עוד. כן, נראה לי. טוב, בוא, תעלה. בואו. חכו. טוב, רוצים ללכת מה אמרת? כן, למה לא? יואו, בואו נשבץ את הרכבים. בואו באמת למוסך. תגיד, מה לכם, אני לא אומר את זה. תיזהר! סליחה, זה לא פועל טוב, לא תקין. בואו נדרג את הרכב. הרכב הזה כבד. זה דריפטי. הוא כבד, הרכב הזה כבד. הרכב שלך מאוד יפה גם. מוסבי, אל תקנה סטרייק, אל תקנה. אל תדאג. אני רוצה אותו. מכבי, אם אתה לא יודע, זה דוד שלי, אז נראה לי אתה לא מבדיל, כי אני מאוד דומה לו. כן, אני גם ראיתי איך אני דומה לך. טוב, מה אני עושה עם הגלגלים האלה? אין לי מושג. תשים ברכב של אולי האופנוע, אולי זה באמת ייתן, תשימו רגע. רגע, אני אחסן לך את הרכב, הנה, איך שמתי. טוב,
טוב, תשימו רגע על האופנוע, תשימו רגע על האופנוע גלגלים. לא, לא ואנחנו מסלים לו ברכב. סתם. איי. טוב, בוא. לא. הנה, אני מחסן לך. טוב, הנה, סרטי. איי! טוב, בוא. איי! ונסמים לו באוטו. שים מאחורה, רגע, אני אפתח. שים. לא נראה לי אפשר. תשים. יש מקום. שמתי. אוקיי. טוב, בואו נחפש בית. תיזהר. איי. איזה מטומטם. וואו, אני חייב רישיון. הרכב הזה כבד, הוא כבד מאוד. כן, הוא גם מפלצתי, תראה אותו. ברגל לבנק. מה זה פה האיים האלה? מה זה כל האיים האלה באמת? איי, לא ראיתם כלום, לא נברא כלום. מה זה פה? מה, גולף? תיזהר. גולף? יש פה גולף? יש פה רכבים. קונים השדדים. מה, אפשר לשדוד את זה? אפשר לשדוד? מה זה הדלת הזאת? תיזהרו. זה סוד. תיזהרו. טוב, אתם אומרים לשדוד את זה עכשיו? טוב, בואו נשדוד את זה עכשיו. תיזהר, איפתי! תיזהרו. ספיידי, איזה איפתי? איפתי זה גם בן דוד שלו. אני מת. עוד שנייה אני מת. לא, איפתי, תיזהר. אחד עוד שנייה מת. יכולים לקרוא לך ספידי? זהר, ספיידי. תיזהר! אחד מת? אחד מת. שני מת. עוד שנייה אני מת. יש חיילים? מתו. זוז. מה זה? אני לוקח את הכסף, יש פה כסף? לקחתי. תיזהרו. כסף? ספיידי, יש לך שם העיר מגניב. סוד. שוד. תברחו. יש דרך לברוח? בואו ליער. חכו לי. עוד פעם היער הזה, כל פעם היער הזה. הם עוד לא יצאו? השוטרים נראה לי לא בעיר, הם נראה לי יצאו לחופשה. יש יריות. בואו מהר, בואו. תעיף את האופנוע. הוא בא. לא משנה, עלו לרכב. סע. עלי. סע. מה קורה? סע מפה. מהר. מה קורה? תן. הוא פה. 28, הוא בלי רכב. סע. רגע, תפסיקו לראות. סע. אנחנו צריכים לברוח מהם. סע לאן סעו. סע לשכונות פסע, שכונות פסע סלי, אל תדאג, שכונות פסע עזוב סלי. שכונת פשע, אנחנו צריכים לברוח. למצוא שמאי. סע, אני יורה עליהם, אני מחכה עליך. אל תירה. צריך לעכב לעשות יריות. רגע, אני לא מצליח. לא! זה לא פועל. לא! נפלתי! סו. בואו. מה זה? יש שמאי? איפה? לא, בואו לאים פה. זה מאחור של שכונת פסע. הם פה. בואו נעלה לעיר.
בוא לעיר. בואו. וואי, מלא. איירומן, אני לא אתן לך לנסוע בחיים. חכה לנו, סטרייק. צריך להיות בשקט. שנייה, אני זורק סמוק, שיחשבו שזה שמה. שיחשבו שזה... בואו. לא, סטרייק. אני יודע, אני הייתי פוסע, אל תדאגו, אני יודע. בואו לשכונת פסח. כן, אנחנו שמענו לך. בואו. שומעים, אני נראה לי אלך לעכב אותה בה. לא, אנחנו לא מסירים, אנחנו לא נותנים לך. אסור לראות. אל אסור תדאג, לראות עליהם. אנחנו לא רואים. טוב. תחכו שנייה, אני אשאר פה. לא, איירומן, בוא, איירומן. צריך ללכת. אני בא. בואו לשכונת פסח. אני יודע מה אני אומר, בואו. בואו נתחבא שם. יש לי בית מיוחד. לא הבאתי את המפתחות, לא מאמין. אוי, לא. טוב, בואו נתחבא באיזה קרוון, אני מתחבא פה. תתחבאו באיזה עוד קרוון. טוב, לא, צריך להתחבא בואו ביחד. נתחבא ביחד. בואו. כן, ביחד, בואו. אוי, אני קצת פצוע. שמתי סמוק, שיחשבו. משמרות של מי שרואה ומי לא. אני רואה עכשיו, אני רואה. טוב, אם מדברים כבר על מים, אז אני גם אשתה לי איזה מים. אני לא רואה אותם, חבר'ס. אני רואה רק את הסמוק. סבו. הם באים, אנחנו לא נותנים להם לבוא. אנחנו לא נותנים להם לבוא! תברחו! אתה הרגת את המפכ"ל! אתה הרגת את המפכ"ל! טוב, אסור לנו לקחת כלום חוץ אסור לנו כלום. יש לו רק 10,000. הוא הרג את המפכ"ל. בואו, מהר, תחבו. הוא לא נורמלי. איפה הוא? וואי, יש למפכ"ל... הבעיה שהמפכ"ל לא זוכר כלום. כן, זה... אבל יש תרופה. יש תרופה, אבל אסור... איפה ספיידי? טוב, אני לא מסיר אותו לבד, אני מצטער. הם באים! הליקופטר! אני אברח! תרים ידיים! אתם לא סובבים אותנו ולא הורגים. איזה הבטחות מקיימים. אדוני המפכ"ל, קח אותי. אני מצטער שהרגתי אותך. תברח. די. לא, די. עלי. עצרו. אנחנו נפרעים. סטרייק, ברח. טוב חברים, זה היה הסרטון להיום. אני עכשיו במרדף נגד הסותרים. ניפגש בסרטון הבא. יאללה ביי.